סימן קלט, סעיף דלת. נלמד בעזרת השם שמעיקר הדין מספיק מה שמברכים ברכת התורה, ברכה אחת בתחילת קריאת התורה, ברכה אחת בסוף קריאת התורה. מעיקר הדין, העולה הראשון היה מספיק שהוא יברך ברכה אחת אשר בוחר בונו בתחילת קריאת התורה, ובסוף קריאת התורה העולה האחרון יברך ברכה האחרונה. הסיבה שכל עולה לתורה מברך פעם נוספת ברכה ראשונה ואחרונה, זה גזירו משום הנכנוסים והיועצים. חששו חז"ל שמא יהיו אנשים שיכנסו באמצע קריאת התורה לבית הכנסת, והם יחשבו שהנה, אנשים עולים לתורה בלי לברך, בלי לברך לא לפני הקריאה ולא לאחרי הקריאה. הם לא ידעו שבעצם כבר בתחילת הקריאה מישהו ברך, ובסוף הקריאה מישהו עתיד לברך פעם נוספת. הם יראו, הנה אנשים עולים לתורה ואף אחד מהם לא מברך. לכן תקנו חז"ל שכל עולה לתורה יברך ברכה ראשונה לפני הקריאה וברכה אחרונה לאחר הקריאה. הברכה שמברכים אחרי קריאת התורה, אשר נוסן לונו תוירה סמס, ודאי שהיא דרבונון. הברכה שמברכים לפני קריאת התורה, כתוב במשנה ברורה שבאופן כזה שהוא לא ברך ברכת התורה בבוקר, אז אותה ברכה שהוא מברך לפני קריאת התורה, היא ברכה מדאורייתא. דינה מדאורייתא. מה הדין אדם שטעה? ואדם שבטעות בירך ברכה ראשונה אשר נוסן לנו, מה יברך ברכה האחרונה? כתוב במשנה ברורה שאם הוא כבר סיים את הברכה הראשונה, ואחרי שהוא סיים ואמר ברוך אתה השם, אז הוא נזכר שבעצם הוא טעה, והוא בירך ברכה ראשונה אשר נוסן לנו במקום אשר בוחר בנו, אז בכזה אופן יברך בסוף הקריאה אשר בוחר בנו. אדם שבטעות בירך בתחילת הקריאה אשר נוסן לנו, יברך בסוף הקריאה אשר בוחר בנו. כאשר אדם רוצה לעלות לתורה ולברך ברכת התורה, אז קודם כל צריך להראות לו את המקום שבו אמורים להתחיל לקרוא לו, ואז הוא יברך, כדי שידע על מה הוא מברך. בשעת ברכת התורה, בשעת ברכה ראשונה של ברכת התורה, דעת השולחן ערוך שהספר תורה פתוח. פותחים את הספר תורה, העולה רואה מהמקום את המקום שבו צריך להתחיל לקרוא לו, מברך ברכת התורה. לא גוללים את הספר תורה. הסיבה שלא גוללים את הספר תורה בשעת הברכה, כדי לא לגרום טרחה דציבורי, אם יגללו את הספר תורה בשעת הברכה, אחר כך יצטרכו שוב לפתוח את זה כדי להתחיל לקרוא, אז השנייה הזאת זה טרחה דציבורי. אז לכן הספר תורה נשאר פתוח במשך הברכה הראשונה. אם כי הביאור הלכה אומר שיש כאלה שאומרים שהספר תורה צריך להיות סגור, גלול, בשעה שמברכים את הברכה הראשונה, והביאור הלכה מסיים ואומר, נהרה, נהרה ופשטה. כל מקום לפי מנהגו. במקומות כאלה שנוהגים שברכת, שבשעת ברכה ראשונה הספר תורה פתוח, ימשיכו עם המנהג הזה. באותם מקומות שנוהגים שבשעת ברכה ראשונה של העולה לתורה, הספר תורה סגור, ימשיכו גם הם עם המנהג לסגור את הספר תורה. בשעת ברכה האחרונה, אז גוללים את הספר תורה, כיוון שבלאו אחרי הרי צריך לגלול את הספר תורה בין גברי לגברי. זה ביזיון לספר תורה, להשאיר אותו פתוח בין גברי לגברי. אז מאחר שבלאו הכי צריכים לגלול, אז כבר גוללים מתחילת הברכה, מתחילת הברכה האחרונה של אחר קריאת התורה. בכל זאת, כתוב ברמו, שאף על פי שמעיקר הדין בשעת ברכה ראשונה של העולה לתורה, הספר תורה יכול להישאר פתוח, בכל זאת יהפוך את פניו. יהפוך את פניו כדי לא להסתכל בספר תורה, כדי שלא יאמרו, ברכות כתובות בתורה. אם יראו אותו שהוא מסתכל מתוך הכתב והוא מברך,
יגידו שבספר תורה כתוב ברכות התורה. יגידו שברכות התורה כתובות בספר התורה, אז לכן יהפוך את פניו ו... המשתבור מביא שיותר טוב להעצים את עיניו, שיעצום את עיניו בשעת ברכת התורה. גם בשעת ברכה ראשונה, יותר טוב לעצום את עיניו, כדי שלא יגידו ברכות כתובות בתורה. ובסעיף של אחר כך, בסעיף ד', נלמד בעזרת השם שנהגו לחסות את הכתב בין גברי לגברי. מה זה נקרא לחסות את הכתב? לא לגלול את הספר תורה, להשאיר את הספר תורה פתוח ולשים עליו איזושהי פרוכת. והרמ"א אומר שבמדינות אלה נהגו לגלול את הספר תורה בין גברי לגברי, ולא צריך לחסות בסודר. מספיק לגלול. אלא אם כן יש זמן ארוך בין גברי לגברי, מעריכים הרבה, שאז צריך גם לגלול וגם לחסות עם הפרוכת. כאשר מעריכים הרבה בין גברי לגברי, אם אומרים הרבה משברך, מסתום, זה נקרא שמעריכים הרבה, אז צריך גם לגלול את הספר תורה וגם לחסות אותו בפרוכת. נקרא את השולחן אור בפנים, כל הקוראים מברכים לפניה ולאחריה. מעיקר הדין היה מספיק שהקורא הראשון יברך ברכה ראשונה, והקורא האחרון יברך ברכה האחרונה, תקנו חז"ל שכל עולה לתורה יברך שוב. גזרים שמלכנוסים והיועצים שיחשבו שלא ידעו שהקורא הראשון והאחרון ברכו, ויחשבו שאפשר לעלות לתורה גם בלי לברך ברכת התורה. הוא פותח הספר קודם שיברך, ורואה הפסוק שצריך להתחיל בו. הוא מסתכל והוא רואה את הפסוק שממנו הוא צריך לקרוא, כדי שידע על מה הוא מברך. ואחר כך יברך. ולאחר שיקרא, גולל את הספר תורה ומברך, בין גבר לגבר הספר תורה צריך להיות גלול. זה גנאי לספר תורה להשאיר אותו פתוח. ובשעה שמברך אומר הרמ"א, אף על פי שמעיקר הדין, אפשר להשאיר את הספר תורה פתוח בשעת ברכה ראשונה, אבל יותר טוב שיהפוך את פניו הצידה, כדי שלא יגידו ברכות כתובות בתורה. והמשנה ברורה אומר שיותר טוב שיעצום את עיניו בשעת הברכה. סעיף A. נהגו לחסות הכתב בסודר בין גברי לגברי. כלומר, להשאיר את הספר תורה פתוח ולחסות את הכתב בסודר. ובמדינות אלו נהגו שיהיה מגוללת בין גברי לגברי. הספר תורה סגור ולא צריך לחסות אותו בפרוכת. אלא אם כן יש הפסק גדול, שאת צריך גם לגלול וגם לחסות בפרוכת.